בת כמה היית? מה? בת כמה היית? 20. אוקיי. לקחנו בגדים ומה שהיה לנו בבית, אוכל, כמה אבל היינו שם 3 שבועות. ההונגרים לקחו אתכם? בחדר אחד, כמה משפחות, שכבנו על הרצפה, ולא היה לנו איפה להתרחץ ומה לאכול. דוד זולי היה במחנה עבודה, הוא לא היה באושוויץ. ומי לקח את ההונגרים או הנאצים? מי לקח אתכם מהבית? מה? מי לקח אותך מהבית? ההונגרים? איפה? מהבית. מי לקח אותך למחנה ריכוז? ההונגרים? ההונגרים לקחו אותך? ההונגרים, בטח. ומה, בגלל הנאצים אמרו להם לקחת אתכם? ההונגרים. אוקיי. רגע. ולקחו אותה לאושוויץ או לפני זה? רגע. אוקיי. זולי בא כמה פעמים, הביאה לנו אוכל. בפעם האחרונה שהוא בא עם אוכל כבר לא היינו. לקחו אותנו ברגל לרכבות, הכניסו אותנו בקרונות, אומרים? כן. ולקחו אותנו לאושוויץ. ואיפה הייתם לפני אושוויץ? איפה זה היה מחנה לפני זה? נדבר קצת יותר בכל... איזה מחנה זה היה לפני אושוויץ? רגע, הגענו לאושוויץ, איך שירדנו אמרו להשאיר הכל בתוך הקרון, וגברים לחוט ונשים לחוט. אני הלכתי, היה לי אחות ואח קטנים, יש לי פה תמונה. הלכתי עם אמא ככה, בא הנאצי, החייל אס-אס, תפס אותי מפה והציע אותי הצידה. והם הלכו בתאי הגזים, ואני הלכתי שם איפה שלקחו את כל הצעירות, שם הורידו לנו את כל השיער מכל מקום, ועשו לנו אמבטיות, איזה אמבטיות, ונתנו לנו, לקחו לנו סמרטוטים ללבוש, לקחו לנו הכל, מה שהיה מעיל שמלות עלינו, הכל. ולקחו אותנו באיזה צריף כזה גדול. הלילה הראשון ישנו על הרצפה, על הבטון. את הנעליים שמתי במקום כרית. ולמחרת נתנו לנו איזה אוברול כזה, נתנו לנו פה מספר, ועל הגב עם צבע אדום ככה, איקס כזה. לקחו אותנו לרכבת, ולקחו אותנו לפולניה, לפלאשה, על יד קרקו. שם היה מחנה ריכוז של עבודה. שם כבר לא היה קרמטור, לא היה תאי הגזים, היה מחנה עבודה. עבדנו שם גם שבוע ביום, שבוע בלילה. היו הרים גדולים, אבן, איך אומרים בעברית? מחצבה. איפה מחצבה. שיש אבנים. מחצבה. שמו... לוקחים את האבנים החוצה מההר. דינמיט, והתפוצצו, והאבנים כאלה גדולים באו ככה מההר, והיו קרונות כאלה קטנים. אנחנו הרמנו את האבנים ושמנו בתוך הקרונות. קרון כזה, ואנחנו משכנו רחוק רחוק איפה שהגרמנים בנו וילות ובתים.
ואוכל, משהו נורא. היינו שם 3 חודשים. היה מלחמה. בצד אחד האנגלים והאמריקאים, ובצד אחד הרוסים. איך שהתחילו להתקרב הרוסים למחנה הזה, הכניסו אותנו שוב פעם קרונות. ברכבת, כן. ברכבת, והחזירו אותנו לאושוויץ, ועוד פעם היה סלקציה, ורק את הצעירים מה שנשארנו. היינו אולי חודש, אני לא זוכרת בדיוק, בתנאים גרועים באושוויץ, חודש. יום אחד היה סלקציה, הוציאו אותנו מהברק הזה, איפה שגרנו, ולקחו אותנו. אנחנו לא ידענו איפה לוקחים מה. אחר כך גילינו שזה היה תאי הגזים. אבל מה? בלילה באו המטוסים של האמריקאים וזרקו פצצות, ולא היה חשמל. ערומים כל הלילה, לא יודעת כמה אלפים היינו שם, איפה שהיה המקום של תאי הגזים, ולא יכולו להרוג אותנו, כי לא היה חשמל והקרמטור לא עבד. בבוקר היה שם הרכבת, המסילות של הרכבת עמדו ככה למעלה על השמיים מהבומברדמנט. הפצצות של המטוסים. אז הוציאו אותנו, נתנו לנו שמלה לכל אחד, והוציאו אותנו משם, לקחו אותנו באיזה מקום עשינו דוש, ולקחו אותנו לרכבת, ולקחו אותנו בגרמניה, בלייפציג, ושם כבר היו תנאים יותר טובים. עבדנו בבית חרושת, איפה שעשו חלקים בשביל המטוסים יונקר, שהיה לגרמנים, היונקר, אתה שמעת? כן. כן, אז עבדנו שם, עשינו חלקים כאלה. ושם היינו עד 45, והתקרב האמריקאים והאנגלים. המפקד שהיה האס-אס הנאצי, עשו צלע, אתה יודע מה זה צלאפל, שספרנו אותנו, שיוצאים כולם על החצר שם. והוא התחיל, הוא רצה להגיד לנו שמתקרב הצבא, ופתאום אחרי הגדר של המחנה, היה המשרד שלהם, צלצל הטלפון, והוא רץ במשרד שלו, ומה צלצלו לו? שלוקחים אותנו. היה בערב, ב10 בלילה, לקחו אותנו אלון, משם בלי אוכל, בלי כלום. אם היינו נשאר שמה, היינו נשאר ולא סבלנו. 21 יום אלון, הלכנו ברגל מגרמניה עד צ'כוסלובקיה, עד טרזיינשטט,
שמעת מטרזינשטט. כן. ושם, בטרזינשטט, ולא אכלנו יום אחד הכניס אותנו במקום כמו קיבוץ, והוא ביקש משם, מהבעל הבית, בישלו תפוח אדמה ונתנו לנו. ושעברנו את הגבול מגרמניה לצ'כוסלובקיה, על הדרך הצ'כוסלובקים שמו לנו פרוסה לחם ותפוח אדמה חם על הפרוסה לחם. אלון, אני הייתי כבר במצב כזה שלא יכולתי לאכול. יש שם כזה מה מתי כבר לא יכולים לאכול. נכון. נתתי לדודה מדי מפתח תקווה את הלחם ואת התפוח, לא יכולתי לאכול. כשהגענו לטרזינשטט, התמוטטתי, קיבלתי דיזנטריה, ותראה, אני נשארתי בחיים. וראה אותך רופא שם משהו בטרזינשטט? איך הבראת? היא טיפלה בך? היה איזה, כמו קופת חולים, היא הלכה והביאה לי איזה כדור קטן, לא יודעת, זה עזר לי או מה. כולם הלכו, והיו שם עיר, לובוז'יץ, הלכו, הביאו מכל טוב. אני לא יכולתי לשים בפה אפילו טיפה. איך הביאו מכל טוב? איך קנו? מה זה כבר סוף המלחמה? גנבו? כולם הלכו, הפליטים הלכו. אבל מה, שחררו אתכם שם? היו וילות ומכל, בחנויות. הגרמנים נתנו לכם לעשות את זה? לא היו כבר גרמנים. אז איך הלכתם? בטרזינשטט כבר הם ברחו. מתי הם ברחו? אתם הלכתם 21 יום ולבד? בלי אף אחד? בלי אף אחד. אף אחד? איך ידעתם לאן ללכת? קזרמות כאלה של חיילים תחת האדמה. איך ידעתם לאן ללכת? מה? איך ידעתם לאן ללכת? הדרך? מי הראה לכם את הדרך? הגרמנים לקחו אותנו עד שמה והם ברחו, השאירו אותנו שמה. בצ'כוסלובקיה? כן. לבד? בטרזינשטט. הבנתי. הביאו מכל טוב, ואני לא יכולתי לשים בפה אפילו ככה. ואחר כך, ב9 במאי, נגמר המלחמה, נכנסו הרוסים לשם. אחר כך היינו כבר חופשים לגמרי. היינו כמה זמן שמה, אחר כך הלכנו כל אחד עם הרכבת, עלינו מהרכבת, זרקו אותנו, היה מלא חיילים רוסים וכל, זרקו אותנו מרכבת הזה, עלינו מרכבת אחר, עד שהגענו לבודפשט. ושם היה קמין כזה, איפה שקיבלו את ניצולי השואה. ושם קיבלנו קצת כסף ואוכל, ובאנו עד קלוז'. שמעת מקלוז'? כן. בקלוז' פגשנו איש אחד מתיאקה, מהכפר שלנו. אוקיי. והוא אמר לנו, מה אתם יושבים פה? שתי אחים של דודה מדי בבית, וגם דודה זולי, אח שלי הוא בבית. מתי שמענו את זה, כבר לא היה לנו סבלנות. לקחנו את עצמנו ובאנו הביתה. ופגשת את דוד זולי בבית? כן, היה לו אטליס. הוא היה נשוי לדודה מדי כבר? אה? היה נשוי לדודה מדי?
דוד זולי ודודה מדי כבר היו נשואים? לא, עם דודה מדי, מה פתאום? סליחה, דוד זולי היה נשוי אבל? לא, בדרך שבאנו מ-21 יום, קיבלנו כל הזמן הפצצות. פצצות מלמעלה, והדודה רוז'י, שהייתה אשתו של זולי, היה אחות איתה, קיבלה כדור ומתה. אוי ואבוי. שמה על ידינו. בסוף המלחמה. לא היה עוד סוף המלחמה, עוד לא היה. זה היה, היינו בדרך. ודודה רוז'י לא רצתה לבוא יותר איתנו. היא אמרה, היא רוצה, והמפקד הזה, האס-אס, רצה להרוג אותה. היא אמרה, זה אחות שלי, תהרוג אותי. אני לא הולכת, אני רוצה לקבור אותה. אז היא נשארה עוד, אנחנו באנו הביתה, היא נשארה עוד שמה. ועבדה באיזה בית חולים, היא אמרה שהיא... היא לא אמרה שהיא יהודיה. היא, לא יודעת, היא פליטים מרומניה. דודה מדי הייתה איתך כל הזמן, גם באושוויץ מההתחלה, כל הזמן? כל הזמן? איתי בבית. הייתה בעבודה איתכם ביחד? היינו ביחד כל הזמן. ומתי עשו לך את המספר על היד? שחזרנו ראיתם את המספר? תראי לנו את המספר. שחזרנו מפלאשו. לא. שחזרתם מהמחנה של האבנים? שחזרנו מפלאשה לאושוויץ, עשו לנו את המספר. ועכשיו, כמה הייתם כל הזמן? אלפים של יהודים שם? מה? בעבודה וגם במחנות, אלפים של יהודים? הרבה יהודים? איפה? בעבודה ובמחנות. בטח. צעירים, רק צעירים, את המבוגרים ואת הילדים, כולם הלכו בתאי הגזים. ובהתחלה, ההונגרים, איך הם ידעו שאתם יהודים לקחת אתכם? ההונגרים שלקחו אתכם בפעם ראשונה. בטח שידעו. הלשינו? איך ידעו? איך ידעו שאתם יהודים? מי? ההונגרים שלקחו אתכם בהתחלה. איך הם ידעו שאת יהודיה? שהמשפחה יהודיה? יהודים? אני לא מבינה. ההונגרים שבאו לקחת אותך מהבית? בהתחלה בכרכרות שלקחו אתכם מהבתים. נו. איך ידעו שאת יהודיה? ההונגרים? כן. איך שלא ידעו. יודעים? אבל שמה ואבא שלך מה עשה? האבא שלך? איפה הוא היה? כן. מה, הוא היה קצב. קצב, ואותו לא לקחו? מה? אותו גם לקחו? הרגו אותו. באמת? את אמא ואבא. בהתחלה בגזים? בתאי הגז. באושוויץ? כן. על ההתחלה? כן. גם את האבא? אותו היום שהגענו. ורק את נשארת? אני שמעתי את הצעקות והבכי. לא ורק... היה רחוק, זה היה בבירקנאו. לא היה רחוק מהצריף הזה, איפה שאנחנו ישנו בלילה. בלילה הרגו אותם. היה אחרי צהריים שהגענו לאושוויץ, אז שלחו אותנו שמה, הרגו אותם. ורק את נשארת? רק אותך השאירו. לא, אמרתי לך כן. שלחו... ומדי, המשפחה של מדי? גם. גם? הרגו את כולם? אמא ואבא, שתי אחים שלה היו איפה זולי בעבודה, נשארו בארץ. הם לא היו באושוויץ. בגלל זה נשארו בחיים. הבנתי. טוב. אתם רוצות לשאול עוד שאלות, בנות? לא שאלת על המספר. סיפור עצוב.
סיפור. זה מה ש... למה קוראים לזה שואה? כאילו... מה שעבר עליי. סיפור. והאחים שלך? אפילו דקה לחיות שם. מי שלא היה שם, לא יכול לתאר לעצמו מה זה אושוויץ. הרב הזה, מה נתנו לנו לאכול, כל יום מרק גריסים במים, מבושל במים. תגידי, סבתא, וחזרת אחרי זה לכפר שלך ברומניה, ומתי פגשת את סבא? איך הכרתם? אני הכרתי אותו לפני שלקחו אותנו, ואחר כך דודה רוז'י חזרה, וזולי הלכה להתחתן איתה והיא לא רצתה אותי. אז אני הלכתי לכפר של לדיפשה, לסבא ינקי, והתחתנתי שם איתו. לא היה לי איפה לחיות. הבנתי, וסבא איפה היה בשואה? אה? איפה סבא היה בשואה? לא לקחו אותו? איזה... את ינקי. סבא ינקי, לא לקחו אותו בשואה? גם הוא היה בעבודה. באמת? כמו לא דודזולי? באושוויץ. איפה? ככה, במחנה עבודה. כמו זולי ואחים של הרבה צעירים בחורות. אז הם עבדו שנה מ-1944 עד 1945, ושנגמרה המלחמה חזרו לכפר? איך? הם עבדו שנה במחנה עבודה מ-1944 עד 1945 וחזרו לכפר אחרי זה? מי? סבא ינקי ודודזולי. לא, הם היו כבר לפני הרבה זמן לקחו אותם. באמת? לפני שלקחו אותנו. כן. הבנתי. בגיל 18 הלכו שם, בגיל 20 לצבא, במקום להיות חייל, היה להם פה בנדרולה כזה צהוב. של יהודי. כן, יהודי. מגן דוד. כן. לא רק בנדרולה כזה צהוב, טלאי. שיודעים שהוא יהודי. טלאי אבל. ועבדו, בנו מסילות של רכבות ועבדו קשה. אבל בכל זאת, היה להם תנאים יותר טובים מאשר לחיות בתאי הגזים. בטח, זה תמיד עדיף. ואיך היה, מה עשיתם בזמן הפנוי שהייתם במחנה עבודה, כל היהודים בערב, מה עושים בערב שם? ישנים בצריפים, ישנים וזהו? איפה? באושוויץ או במחנה עבודה. מה עשינו? חוץ מעבודה, יש משהו, מדברים, שרים, משחקים מה משהו, פתאום? כלום, ישנים? באנו הביתה מהבית חרושת, עייפים לצריף? ורעבים. ואיפה ישנתם? היה כאלה... צריפים. מה? צריף, ביתנים עם מיטות, קומותיים? כן, מעץ. שם ישנתם עם עכברים. לא, זה היה עכברים? גברים לא. עכברים. לא, לא, לא. עכברים. לא! לא היה? מה פתאום? לא עכבר. אז מה, ישנים? היה. הלכו לישון ומחר בבוקר עוד פעם עבודה? ככה זה? למחרת? לא יכול להיות שלום. אני מאוד עייפה. טוב, סבתא, תודה.